חזר? בואו תפתוח כיסון, אמא שתגיד שלום. שמי קנה לך אותו? אמא ככה נדירה והכי יפה גו אמא. גו אמא. הופה. אולי נפתח? כן, ריקי. אוקיי. בואו נפתח. אמא, מה את אומרת שתהיה? זהב. את רוצה זהב? כן. תאמיני. מה את רוצה? שיצא מה שאת רוצה, ברור. נו, את רציתי קודם. רציתי ורוד, אבל אני רוצה שיצא לך זהב, כי זה מה שאת רוצה. אוקיי. אתה רוצה עוד זהב? או לא יודעת. אמא, איזה בטח. מה? קיבלת דימסם. מה? קיבלת כיסונים קטנים כאלה. וואי, זה הכי טעים, אני הכי אוהבת את הביצוש. מה זה? אבל זה מגניב, זה 3. גם לראות אם יש כזה! כן? אני לא יודעת. מה זה? תביאי לה. היא מקבלת ולהגיד לה מה זה. אוי, לא יודעת. מה זה? טוב, ביוש. לא מרוצה מהתשובה. ביי.